למה אנחנו קוראים שם? כלום? לא הייתי כלום, סתם פשוט זה יצא. לך המילה שלך שם. אהלן הרב. שלום לכל חיילינו. אה, אה, טוב לראות חלק בפרצופים וחלק בתמונות, זה בסדר גמור. כן. קבלו התנצלותי שאני מופיע לכם על מדי ב' מה שנקרא. אני בדיוק אחרי תרגיל יישובי של תרגיל מוכנות בחירום של צחי. שלום וברכה. מה? שלום וברכה. שלום יאיר, שלום, שלום. אני רואה שאתה ברכב. כן, אנחנו בסיור. יפה. טוב השם, ודורון לומסי פה. אהלן. אשריך. יאיהו. נריה, אני לא יודע איזה נריה זה, נריה נקודה. זה רג'ואן, זה בלומלפלד. בלומלפלד. בסדר, אתה יכול לחזור להיות באיזה, בסדר. מטעמי ביטחון מידע אתה יכול להיות במסך סגור. טוב, חברים יקרים, אנחנו נמצאים עכשיו כבר כמעט 3 שבועות בתוך מלחמה. אה, מה נגיד? אף אחד לא רצה שזה יקרה, כולם ידעו שזה יקרה, ולמרות זאת זה תפס אותנו באופן מאוד מאוד לא מוכנים. ממש 50 שנה אחרי יום כיפור, ובשמחת תורה אנחנו צופים יום כיפור חדש. זה המצב. אה, גם אני, בוודאי שאתם, לא היינו ביום כיפור בין החיים, אז אנחנו לא זוכרים, אבל אנחנו כן מבינים בצורה ברורה שמה שקורה היום, המחדלים, הכעסים שלנו, החוויות הקשות שלנו, הכאב העצום, הוא לא פחות מיום כיפור, ויש הרבה שאומרים שהוא יותר. השאלה מה תפקידנו בעת הזאת? כל אחד ואחד במקומו. אז יש פה נמצאים לובשי מדים, ויש פה לובשי אזרחי, אבל אנחנו יודעים שהיום כולם לובשי מדים. המלחמה של היום היא מלחמה בעורף כבחזית. כולנו לוחמים. המלחמה הזאת היא מלחמה שהיא מלחמה של יחידים. אפילו גם המ"פים והמג"דים שנכנסו ללחימה לחמו כפרטים, כיחידים, וגם עכשיו כולם במלחמה הזאת. עם ישראל כולו מגויס, אם זה בתפילות, אם זה בתורה, אם זה בתרומות, אם זה בצבא ובמילואים, אם זה אנשים בבית, אם זה הילדים, כולנו לוחמים. צריך לדעת, רבותיי, למי שמכם יש ילדים, הילדים שנולדו לתוך המציאות הזאת יצטרכו הרבה עידוד וחיזוק. כולנו נצטרך הרבה עידוד וחיזוק. אבל אנחנו צריכים להבין דבר אחד. כמו שזה נכפה עלינו, כמו שזה התחיל בפתע פתאום, זה גם יסתיים. היום, מחר, בעוד שבוע, בעוד חודש, בעוד חודשיים, זה יסתיים. עם ישראל יתאושש. עם ישראל לא רק יתאושש, עם ישראל יהיה חזק יותר וינצח. אבל, וזאת שאלה שאני רוצה שכל אחד יענה לעצמו בלב. 20 שנה מהיום, כשהילדים שלכם, בעזרת השם הנכדים שלכם, יבואו עם ספר ההיסטוריה על תולדות עם ישראל, וילמדו שם על מלחמת שמחת תורה, מלחמת חרבות ברזל, לא משנה איזה שם יקראו לו. וישאלו אותך, אבא, סבא, אתה זוכר את המלחמה הזאת? ודאי, הייתי אז בן 20, 22, 25, 30, 35, 40, כל אחד ימלא. ומה היה שם? מה אתה עשית שם? אתם תצטרכו לענות. אתם תצטרכו לענות. וככה צריך לראות את הימים האלה. ככה צריך להסתכל על התקופה הזאת.
אתם, אנחנו, כולנו, רושמים פרק חדש בתולדות עם ישראל שלא היה, לצערנו הרב, מבחינת עוצמת הכאב ועוצמת הכישלון, לא היה לטעמי מאז ומעולם. כי כשהייתה שואה, הייתה שואה. וכשהייתה תקומה, אז היינו עדיין חלשים וקטנים. המכה שהוכינו עכשיו, כשאנחנו אומה חזקה מאין כמותה, והצבא בין הטובים בעולם, והמודיעין הכי טוב בעולם, ובסך הכל ממי נלחמנו? באנשים זקנים, עם כיסאות גלגלים ונכים, ועם חצי נשק ועם חצי... והוכינו שוק על יריב. אנחנו נצטרך לענות תשובה לשאלה הזאת. אנחנו כותבים עכשיו דף חדש בהיסטוריה, כל אחד מכם כותב דף חדש. יש פרק על שם כל אחד מכם. יש מלחמה, והיא מול כל עם ישראל. אבל בכל הספר הזה של מלחמת חרבות ברזל, יש פרק לכל אחד מכם, יש דף לכל אחד מכם. ואתם צריכים לדאוג שהדף יהיה מלא בעוצמה, בכוח, בעשייה מבורכת. זה דורש מאיתנו הרבה גבורה. זה דורש מאיתנו הרבה גבורה. ביום שמחת תורה התגלה בעם ישראל גבורה שלא, אי אפשר להכיל אותה בכלל. אתה שומע דברים, אתה שומע סיפורים, דברים, אי אפשר להכיל אותם. ילדים בני 6, בני 7, שוהים במקלטים, לא עלינו, רואים את ההורים שלהם נרצחים לידם, ושוהים שם שעות על גבי שעות. ברוגע, בשליטה עצמית. זה תיאורים שאי אפשר להבין. מה אנחנו עושים בעת הזאת? איזה דף אנחנו ממלאים? אם זה בתפילות, ואם זה בתורה, ואם זה בצדקה, וזה בחסד, ובין אדם לחברו, ובשירות הצבאי, ובשירות האזרחי. אני מקבל הרבה פעמים שאלות מהבוגרים. אמרתי לך, לא די לעשות את זה, די לעשות את זה, די. הן מרגשות בפני עצמם. אני אומר לתלמידים, אני שואל אותם את השאלות, ואני לא עונה להם תשובות, אני אומר להם שלפעמים השאלות יותר טובות מהתשובות. שאלות מרגשות ממש. תלמידים שלא ייסעו במקום העבודה שלהם, מבקש מהם לחזור לעבודה רגילה, שגרתית, הם מודיעים שהם מתפטרים מהעבודה. הם לא מסוגלים להכיל את זה. אנחנו ננצח. והקדוש ברוך הוא, הוא מתפלל. במקום הזה, הקדוש ברוך הוא שם אתכם בעמדה. זה תהליך, בלי ספק, המלחמה הזאת תהיה ארוכה. היא עוד לא התחילה. היא עוד לא התחילה. היא תהיה ארוכה. ואנחנו נצטרך אוויר. ובשביל האוויר הזה צריך את כולם. צריך את החיבוק של כולם, את הביחד של כולם. זו הזדמנות להחזיר לעצמנו הרבה מהאחדות שאיבדנו. הרבה מהגדלות נפש. הרבה שנים היינו אנשים קטנים. התעסקנו בשטויות ובהבלים. התקטננו. כל אחד דאג לעצמו, כל אחד ככה בדק איפה הוא מרוויח יותר, איפה הוא יכול לעקוץ את המערכת. עכשיו אנחנו צריכים להיות אנשים גדולים. לא חייבים להסתער על רימון כדי להיות אדם גדול. חייבים להסתער על החיים כדי להיות אדם גדול. לעשות דברים בגדלות. כל אחד במקום שלו. זה לא זמן לחשוב על דברים קטנים. זה זמן למה שכתוב בפסוק, עוררה גבורתך ולך לישועת עולם. להתעורר להיות גיבורים. והדור שלי לא זכה למלחמות האלה. אני אומר זכה, כי בסוף זה זכות. הדור שלכם זוכה. סימן שהקדוש ברוך הוא מאמין בכם יותר משהו מאמין בדור שלי.
וזה קשה, אני יודע. זה מעייף. אתם יכולים לשמוע את הקול שלי, אני צרוד. אני לא מפסיק לדבר כל היום. וזה באמת קשה. ואתה גם שואל את עצמך כמה זמן זה עוד יימשך. ולצערי הרב אין לנו תשובה. אבל באמת, לצערי הרב, זה כנראה ייקח זמן. וכנראה עוד נצטרך לשלם מחירים. והם יהיו מחירים מטרידים וכואבים. אבל כבר סיפרתי את זה כמה פעמים, ואני אספר את זה גם עכשיו, כי חלקכם לא שמעתם את זה, בעיניי זה סמל של כל המלחמה הזאת. בעיניי מה שאני מספר עכשיו, זה תמצית המלחמה. וזה לא רק תמצית המלחמה, זה תמצית הקיום של עם ישראל. סיפר לי רופא בבית חולים ברזילי, סיפור הבא. בשבת של שמחת תורה, כבר שהיה ידוע שיש מאות הרוגים, מאות פצועים. אף אחד מאיתנו לא האמין. אני רואה שמוטי מנסה להיכנס. כשנפגשנו בשמחת תורה, מוטי אמר לי, יש מאות הרוגים. ממש צעקתי עליו. אמרתי, מדבר שטויות. אין דבר כזה. אף אחד לא הצליח להכיל את זה בכלל. זאת הייתה החוויה. מה פתאום? איזה מאות הרוגים? על מה אתה מדבר? סיפר לי רופא בברזילי שהוא יוצא החוצה למיון לקבל את האמבולנסים. הוא בא לפתוח את האמבולנס, מאחורה האמבולנס סגור. אמבולנס סגור מאחורה זה אומר שאין שם מה להציל, יש שם גופות של חיילים לא עלינו. אז הוא לא מבין למה האמבולנס הגיע לחנייה של האמבולנסים. אז הוא בא ללכת, האמבולנס צופר לו. אז הוא מתקדם לכיוון האמבולנס לצד של הנהג, והנהג אומר לו, באתי בשבילה. הוא מצביע על הכיסא ליד הנהג, אישה בחודש 9 ירידת מים וצירים. אמבולנס שמאחורה גופות של חיילים. מקדימה אישה קורעת ללדת. זה מציאות החיים. זה מציאות חיים. זה סיפור התקומה של עם ישראל. עכשיו, בעזרת השם, כולנו נצא משם, ועטרת ניצחון על ראשנו. אבל אנחנו חייבים לשאוב כוח, ולשאוב כוח זה מהתורה, לשאוב כוח זה מנצח ישראל. אמרתי את זה מקודם, בישיבה כמה פעמים. המלחמה עכשיו היא מלחמה על שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. התיאורים שמספרים איך שכוחות הצבא מזדהים מול אנשים בממדים, ואומרים להם, תגידו שמע ישראל, והוא אומר שמע ישראל, והם עונים לו השם אלוקינו, השם אחד. מאיפה זה הגיע ליהודים האלה? זה יהודים שעד היום אכלו חמץ בפסח. לא ידעו בכלל מה זה שמע ישראל. ופתאום כולם שמע ישראל. אתמול כולם התרגשו מהסיפור באמת, אי אפשר להבין אותו, אי אפשר להכיל אותו, של ילד בן 12.5, שכל משפחתו נרצחה, והבקשה היחידה שלו הייתה, תביאו לי את התפילין שאבא שלי היה אמור לתת לי בבר מצווה בעוד כמה חודשים. אי אפשר להבין את זה. אבא, אמא, אחים, אחיות נרצחים. הילד הוא היחידי שנשאר, והוא מבקש שיחזירו לו את התפילין, ונכנסים מחלקה שלמה לתוך הקיבוץ בסכנת חיים, להביא את התפילין שהגיעו מהשואה, עברו דרך הסבא שעלה לארץ, הגיעו לאבא, אף אחד מהם לא מניח תפילין, רבותיי. תפילין האלה מונחות בארון, אבל מבחינתם זה סיבת המלחמה, התפילין האלה. המלחמה היא מלחמה על הרוח, זה כל אחד מבין. זה מלחמה על שמע ישראל. זה מלחמה על הביחד. אף אחד מאיתנו לא יודע למה זה קרה. ואני מציע שאף אחד לא יגיד גם למה, ואף אחד לא יחשוב. אבל אנחנו לא טיפשים. ואנחנו יכולים לראות באיזה סיטואציה היינו לפני חודשיים. באיזה כאוס מוחלט. באיזה כעס מוחלט. כמה רוע, כמה מחשבות שליליות חשבנו על אחים לנשק.
בואו, כולנו, בואו נודה על האמת רגע. איך האנשים, איך הסמל, איך הכותרת של אחים לנשק, היה אולי הדבר הכי שנוא בעינינו בשנה האחרונה, הפך להיות סמל אחדות ישראל. בשבועיים, שיעור מאוד כואב. התקשר אליי אחד מהתלמידי חכמים בציבור שלנו, ושאל אותי, מה הכי מפחיד אותי? אמרתי לו, הכי מפחיד אותי שאנחנו לא נלמד את השיעור. הכי מפחיד אותי שאחרי שננצח ונלקק את הפצעים, ויהיה ימי אבל לאומי, ויבואו חשבון עם כל הממשלה והצבא והכל, ונתנער מהעפר, ונארגן את הכל מחדש, נחזור למה שהיינו לפני המלחמה. לצערי הרב, אנחנו עם קשה עורף. במובן הלא חיובי של המילה עכשיו אני אומר. אנחנו מסתבכים לא מעט עם השיעור הזה. ואם אני מותר לי להגיד משהו, ותכף נפתח את המיקרופון לשאלות שלכם, אני מבקש מכם, שתדאגו שאת השיעור הזה אנחנו לא נשכח. שגם אחרי המלחמה, אתם תזכירו לנו, למבוגרים, לרבנים, למנהיגים, שלמדנו פה שיעור כואב, ולא רוצים לחזור לשם. לא רוצים לחזור לקטנות המוחין הזאת. רוצים להיות אנשים גדולים. רוצים להיות אנשי גאולה. אני, מבחינתי, סיימתי את דבריי, שבאמת, אני בתקופה האחרונה לא מכין את השיחות, אלא מדבר מהלב, מהבטן. ככה אני מרגיש שצריך להיות עכשיו. ואני אשמח אם יש לכם איזשהם שאלות או מחשבות שאתם רוצים לשתף את כולנו, אז אני פה בשירותכם, ותודה רבה על הארגון של המפגש המקסים והמרגש הזה. בכבוד. אני רק מציע שמי שמדבר יציג את עצמו, כי יש פה מכל הגוונים, בוגרים ותלמידים ואברכים וחיילים משנים עברו, אז רק בשם ולהציג איפה הוא ממוקם בחיים. הרב, אני אשמח. אוקיי. בכבוד. בכבוד. אז אני דוד ביטון, בוגר של הישיבה שיעור ו'. רציתי לשאול הרב, איך אנחנו יכולים עכשיו מהבית יותר לעזור ולהשפיע? בעיניי הדבר הכי חשוב זה לחזק את הרוח. להשפיע חום ואהבה, ולתת תקווה לאנשים מסביב, אנשים באמת שבורים מאוד. אם אפשר ברמה מעשית ללכת לניחומי אבלים, יש אנשים, אני אגיד לכם, אני חייב לשתף אתכם, אני מצטער שאני מדבר הרבה, תעצרו אותי אם אני משעמם אתכם. באזור מרכז הארץ, בשפיים, נמצאים תושבי כפר עזה. בחוץ, במלון הפסטורלי של שפיים, יש מדשאות ענקיות. יש שם עיר אוהלים אינסופיים, שבכל אוהל יושבת משפחה, אבלה. הרבה מאוד מהמשפחות הללו, אין מי שינחם אותם, כי החברים שלהם גם נרצחו, או חטופים, או יושבים שבעה במקום אחר. כל מי שמגיע לשם, מקבל כל כך הרבה כוח. כל כך הרבה כוח. זה כל כך מזעזע לראות את העיר אוהלים הזאת. אבל זה כל כך מחבר אותך לנקודה. והדיבורים שם, הם דיבורים כל דיבור שם זה שיעור אמונה אחד שלם. כוחות נפש עצומים. זה אנשים, צריך להבין, לא רק איבדו את כל מה שיש להם, איבדו גם את כל האמונות שלהם. תבינו, האנשים האלה שישבו בעוטף עזה זה אנשי שלום. אנשים שחיו עם יונה ועלה של זית. זה אנשים שבשמחת תורה היו אמורים לעשות פסטיבל עפיפונים. כל שנה תושבי עוטף עזה, כפר עזה,
עושים פסטיבל עפיפונים, שזה תשובה של שלום כנגד אותם בלוני נפץ. הם כל כך האמינו, שאם רק הם ייתנו שלום, היד תענה לשלום. אתם מבינים? זה שבר רוחני הם חווים. הם איבדו את כל מה שהם אחזו בו בשנים האחרונות. הם מדברים דיבורים של אמונה וחוזק. זה משהו לא להאמין. זה פשוט להקליט אותם, ורק לשמוע אותם בשידורים חוזרים, סיפורי ניסים ומופתים, אמונה בקדוש ברוך הוא, זה משהו לא להאמין. אבל הם מאוד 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 זקוקים לחיבוק שלנו. מאוד מאוד. אז זה תפילה, ודבקות, ולימוד תורה, ולהרבות בזכויות, וגם לעשות דברים מעשיים. כמה שאפשר לתרום, כי אמרתי, אתם כותבים עכשיו פרק, יש דף על שמכם בספר הזה שנקרא מלחמות חרבות ברזל. אתם צריכים לדאוג שהדף הזה יהיה מלא. זה תפקיד שלנו. לא לנוח. כל אחד פה הוא בחזית. כל אחד פה הוא מפקד צוות בסיירת מטכ"ל. ואם המפקד צוות לא ישן, ומפקד צוות לא רואה את הבית, והוא לא אוכל, אז אנחנו צריכים להתאמץ כמה שיותר. לתת מה שאנחנו יכולים במאמץ הזה. זה תפקידנו בעת הזאת, ככה לפחות אני תופס את הדברים. נריה בלומנפלד, שיעורי בישיבה. יש לי שאלה בעניין בנושא מוסר מלחמה. מה דעת התורה בכל מה שקשור לעזה כרגע, לפלסטינים שם? ושאלה שנייה לגבי משהו רלוונטי אלינו, אנחנו נמצאים במחסומים ביריחו, ועוברים תחת ידינו הרבה פלסטינים מיריחו. מה העמדה שלנו שאמורה להיות לגביהם בעניין של אויבים, לא אויבים? צריכים להתייחס אליהם. אני נחלק את זה לשתיים. לגבי עזה, אתה שואל מה דעת התורה, אני לא יודע להגיד לך, שומעים צריך את להיות השאלות. חכם. לא שמעו את השאלה הייתה השאלות. מה דעת התורה במוסר המלחמה ביחס לעזה ולפלסטינים הכביכול חפים מפשע, האזרחים. אז זו שאלה, אני לא רוצה לענות מה דעת התורה, כי קטונתי אם להגיד את דעת התורה, אני יכול להגיד מה דעתי האישית. את עזה היה צריך למחוק, ויפה שעה אחת קודם. כולם, כולל כולם. ולא אכפת לי שמקליטים אותי. והסיבה היא מאוד פשוטה. א', את החמאס המליכו תושבי עזה. הם בחרו בהם, הם הצביעו בעדם. 2, הם נותנים להם קיום עד היום. 3, ברגע שלא מוחקים אותם מעל האדמה ומכניסים כוחות רגליים, מסכנים את חיילינו, וחייך קודמים לחיי חברך, זה הלכה ברורה. ולכן הדבר הנכון לעשות היה פשוט לשטח את עזה. ואחרי שמשטחים את עזה, מביאים דיניינים, חושפים את כל השטח, ואז כוחות רגלים נכנסים כמו טיול של שבת אחרי הצ'ונט, ופשוט עושים חורים באדמה, זורקים לשם לבנות נפץ, וככה גם מתים וגם קוברים אותם ביחד, לא צריכים לבזבז אנרגיה על הקבורה. רגע, הרב, אבל שם מתכוון לשטח, זה אומר, להרוג גם את 1,700,000 אזרחים שם, או לשלוח אותם למדינות אחרות? כולם את המעברים, אף אחד לא רוצה אותם ובצדק. אסור לסכן ציפורן של חייל יהודי. צריך למנוע שפך דם יהודי בכל מחיר. מבחינתי, תפתחו את המעברים, תנו להם לעבור, תנו להם 2, 3, 4, ואחר כך מי שנשאר, דמו בראשו. מורידים שם את כל הטילים, גומרים את כל הבניינים, מביאים דיניינים, חושפים את השטח, ואז הולכים לטייל, ולא מסתכנים. לדעתי זה פשוט מכל פשוט. לגבי האנשים ביריחו, זה דין אחר. הם לא שותפים פעילים כרגע במלחמה, לא חושב שהם אוהבי ישראל, אבל גם לא הייתי עכשיו יורה בכל אחד שם. עוד אופציה, זה להישאר מרחוק, לסגור את עזה עכשיו 3 חודשים,
לתת להם להיחנק בפנים, ואז כשהחמאס יוצא, להרוג את החמאס. זה דרך יותר אלגנטית, לא מחסלת עכשיו מיליון אנשים. רגע, הרב, אבל מה השתנה עכשיו? האמת שאני קצת לא, אני קצת התנזרתי מהסרטונים ומכל החדשות גם, אבל אני שואל מה השתנה, עד עכשיו המצב אותו דבר, רק הם הצליחו לעשות פעולה שהיא פעולה מאוד מאוד תקיפה נגד... לא השתנה כלום, לא השתנה כלום, אני חושב את זה מזמן ומעולם. לא, אני אומר, אז בכללי, מבחינת המדינה גם, למה השינוי... אני אסביר לך מה שהשתנה. מה שהשתנה זה שהמדינה חשבה, והיום מודה שהיא טעתה, שלחמאס יש אינטרס לחיות בשקט. ואם ייתנו להם כסף ואוכל ותעסוקה, הם לא יפתחו במלחמה, כי החמאס עושה מלחמה רק כי הוא זקוק לאוכל ולמזון ולתעסוקה ולכסף ולדלק. ולא הבינו שהחמאס רוצחים כאידיאולוגיה, וגם אם תיתן להם את כל האוכל ואת כל הכסף שבעולם, הם ירצו לרצוח אותך. אז האנשים במדינה פשוט תפסו שפתאום אין אפשרות אחרת. זה לא שתי מדינות לשני עמים. אין יכולת כזאת. ברגע שחמאס תוכל להרוג יהודי, תהרוג יהודי, גם אם היהודי הזה יאכיל אותה בכפית של זהב. אבל אנחנו ידענו את זה מאז ומעולם. לנו זה לא התחדש. לקובעי המדיניות הם פשוט הבינו שהם טעו כל השנים, ו20 שנה הם הזרימו כספים ונתנו אוכל, ובכסף הזה הם קנו את הנשק שאיתו הם רצחו 1,400 אזרחים. הרב, שאלה סיטואציה שיכולה לקרות בעזרת השם בזמן הקרוב. אם נכנסים לבית או משהו, איכשהו רואים, מה שנקרא, רואים אפילו תינוקת קטנה בעזה שם, בעזה. שאלה אם צריך לאפשר לה לחיות או לסיים את זה. אין דין עמלק היום, זה מה שאתה שואל. לא תחיה כל נשמה נאמר על עמלק. כל מה שמהווה איום... הם עמלק. אנחנו לא יודעים להגיד דבר כזה. אין דין כזה. אבל אם אתה שואל אם יש איום הקל ביותר, אין שאלה. לא הייתי הורג ילדה, תינוקת בהריסה, לא הייתי עושה את זה. אני חושב שזה גם אסור על פי ההלכה ועל פי המוסר. אבל אם אני רואה זקנה, ויש לי איזה חשד שמאחורי מסתתר מחבל, אין לי שאלה מה צריך לעשות. אבל אם ברור לי שהזקנה היא רק זקנה, או הילדה בת חצי שנה, ילדה רק בת חצי שנה, אני לא הייתי פוגע בה. אם היא... טוב. יש הוראות. אם היא יודעת לתקשר כבר, אם היא יודעת לתקשר, אז צריך לחסל אותה. אני חושב שגם כאילו, הצבא שלנו והעם שלנו יותר מדי מוסרי, וזה משהו שהשתלשל כאילו עשרות שנים, וזה כאילו, אחד כאילו גם חיילים בשטח אומרים שכאילו טנקיסט, שהוא ראה אזרחים נכנסים, הוא לא ידע אם בכלל לראות או לא לראות, עד שהוא ראה אנשים עם נשק, אז הוא התחיל לראות. אז כאילו, חושב שגם קצת איבדנו גם את הערכים שלנו. אני לא חושב שזה קשור למוסר, זה קשור לתרבות המערב, לא לערבב. מוסר זה לא אומר שאני צריך להפנות את הלחי לשנייה, וזה לא אומר שאני צריך לתת לאנשים להרוג אותי, זה סתם מילים, זה לא מוסר. זה תרבות מערבית, קלוקלת. אבל אולי סתם צריך להראות להם, הנה, אני השתגעתי, זהו. לא מעניין אותי אף אחד. בתור משהו מוסרי, שיבינו גם אני יכול. זה מה שאני אומר, זה הבעיה שהצבא שלנו יותר מדי מוסרי, בגלל זה... אני חושב שאנחנו מראים להם שהשתגענו, לא צריך זה להרוג ילדים קטנים. נשאלה פה שאלה מה לגבי המחבלים, האם צריך לתת להם למות בעינויים. אם יש סיבה לעינויים כדי להוציא מהם מידע, מותר לענות אותם. אם לא, צריך להרוג אותם כדי שלא יהיה אחר כך עניינים של משא ומתן, אלא אם כן הצבא חושב, המדינה חושבת, שאפשר להשתמש בהם כלפי מיקוח. אחרת אין סיבה להשאיר אותם בחיים. רק אם הם מועילים לנו. אבל סתם לענות אין לזה שום צורה ושום טעם. עם ישראל והיהדות היא נגד עינויים,
אלא אם כן העינויים האלה יש להם סיבה. אם רוצים להוציא מידע, אז זה בסדר גמור. אם לא רוצים להוציא מידע, אסור לענות סתם. אם נריה אתה מדבר, אני לא שומע כלום. כן. אני אומר, הרתעה וכבוד לאומי, האם זה סיבה מספיק טובה? כבוד לאומי זה סיבה מספיק טובה, אבל אני לא רואה שכבוד לאומי זה קשור איכשהו לעינויים. אני לא רואה איך זה קשור. אבל כבוד לאומי זה סיבה גדולה מאוד. אני רוצה להשתמש במילה יותר חשובה, בסדר? הרתעה. כל אחד מבין, מי שמבין דקה בביטחון יודע שהדבר הכי חשוב בביטחון זה הרתעה. והסיבה שזה קרה לנו כי איבדנו את ההרתעה, והיום אין הרתעה, וזה הדבר הכי מסוכן. וצריך להשיב את ההרתעה. וזה קריטי. זה פיקוח נפש ממש. להשיב את ההרתעה. מה הדרך אני לא יודע, אני לא עסוק בזה. אבל צריך להבין שהדבר הכי חשוב עכשיו זה לא לנקום. הדבר הכי חשוב עכשיו זה שערבי וערבייה, מה? אולי זה הדרך, להרוג כל מי שאני רואה. יכול להיות, אני לא יודע. אבל צריך להבין שמה שחשוב עכשיו זה הרתעה. ההרתעה היא קריטית. ההרתעה זה פיקוח נפש. זה פיקוח נפש מול כל אומות העולם. זה ברור שהחיזבאללה מסתכל מה אנחנו עושים בעזה. זה ברור שאיראן מסתכלת. ואם הם יבינו שמי שירים יד, אנחנו מוחקים את המדינה שלו, הם לא יעיזו. זה כל אנשי המודיעין אומרים, שהחיזבאללה, נסראללה מסתכל, והוא עושה חשבון. הוא לא מוכן שלבנון תיראה כמו עזה. זה קריטי ההרתעה. זה מחיר. בשביל ההרתעה צריך לעשות הרבה דברים. עיין ערך דוד המלך בספר מלכים, שמלא מענייני הרתעה. כן. הרב, איך אני מחזק, כאילו, אתה יודע, אני גם במרכז, אני רוצה לדבר גם עם אנשים יהודים שפחות שומרים תורה ומצוות, והם שואלים אותי שאלה למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה. ואין לי ממש תשובה להגיד להם, אני נותן את התשובה שהרבי לובביץ' אומר שהתשובה הכי טובה, שלא כל דבר אני יודע למה הקדוש ברוך הוא עושה. וגם כאילו אומר איפה היה השגחה פרטית שם, האם הייתה בחירה. אז חלק מהשאלות לא ידעתי. אני גם לא יודע, אני לא חושב שמישהו יודע, מישהו אומר לך שהוא יודע למה השם עשה את זה, זה קצת מוזר בעיניי. אני גם מעדיף לא לשאול את זה, כדי שלא יזמנו אותי למעלה, לענות לי תשובה. לא יודע למה השם עשה את זה. אני לא אומר שאני אני רק שואל. יודע דבר אחד, שברור שהשם עשה את זה. כולם שיש להם עיניים פקוחות, מבין שמאת השם הייתה זאת נפלט בעינינו. אף אחד לא מצליח להבין איך הצבא שלנו והמודיעין שלנו סגרו לו את העיניים ואת האוזניים באופן שאף אחד לא מבין את זה. אף אחד לא מבין. רק מה? מאת השם הייתה זאת. למה אני לא יודע? אין לי מושג. אני יודע רק דבר אחד. זה הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. רואים את זה. זה הכי ברור עכשיו, אחרי שהצבא כולו, המפואר שלנו נכשל, זה ברור שמאת השם הייתה זאת. מה הסיבה? אני לא יודע. מה ייוולד בעקבות זה? אני לא יודע. ברור לי שהגאולה מגיעה בקושי. וברור לי שאחרי הקושי הזה, החיים, הכל משתנה. לצערי הרב, זה שיעור כואב, אבל זה שיעור. ומי שחושב שיש לי תשובות, הוא מבלבל את המוח לצערי הרב. אנחנו בתוך האירוע. בתוך האירוע לא עושים תחקירים. בתוך האירוע לא שואלים למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה. עכשיו אני בתוך האירוע, אני משתדל לתת מענה למה שצריך עכשיו. אחר כך נעשה שיעורים, נתבונן, נחקור. זה שאין לי תשובות, לא אומר שזה לא מאת השם. להפך.
זה אומר שזה הרבה יותר מאת השם. בסדר? הרב, אפשר לשאול שאלה? כן. שתי שאלות בעצם, נשאל אותן ביחד. שאלה ראשונה, מה היחס של הרב לגבי העיכוב בכניסה הקרקעית, אומרים בתקשורת שזה ייתן עוד זמן למשא ומתן. נקטעת לגמרי, מור. תנסה לחזור אלינו. כן, עד שמור יחזור אלינו, מישהו רוצה לשאול או להגיד משהו? או, כן, חזרת אלינו. אז רואים פה בצ'אט שלא כל כך שומעים אותך מור כי אתה מקוטע, ואני חושב שהבנתי את השאלות שלך, ואז אני אתייחס אליהן. שאלת שתי שאלות. אחת, שאלת לגבי הכניסה הקרקעית שמתעכבת בגלל שרוצים אולי לעשות משא ומתן לגבי השפויים וכדומה. אני חייב להגיד את עניות דעתי הלא קובעת. אני מתנגד, אם היו שואלים אותי, כרגע לכניסה קרקעית. אני מעדיף שיחכו. אני מעדיף שימשיכו להתכונן בכל הגזרות. למיטב הבנתי, אנחנו לא מוכנים עדיין. בעזה אולי כן, אבל בצפון, ביהודה ושומרון, במרכזי הערים, אנחנו לא מוכנים עדיין. אני הייתי מעדיף שיחכו. לגבי משא ומתן עם השבויים, לעניות דעתי, אם היו שואלים אותי, אני מתנגד למשא ומתן. אם החמאס לא עושים משא ומתן, החמאס צריך לחסל עד הבן אדם האחרון, ואז להשתדל להביא את השבויים כך או כך. זה לא נעים לשמוע את זה, אבל זאת המציאות. שוב, אני מדבר על חיי אדם. אנחנו עכשיו נלחמים על ההרתעה. אנחנו נלחמים על הזכות שלנו לחיות פה, לא להיום ולמחר, אלא ל-250, 300, 400, 500 אלף שנה הקרובות. איך שנתנהג עכשיו ישפיע על תפיסת הערבים אותנו. לעניות דעתי, אסור לעשות להם משא ומתן. צריך לחנוק אותם עד שהם ירצו בעצמם להביא לנו את השבויים. והכניסה הקרקעית צריכה לבוא כשאנחנו מוכנים, ולא מתוך לחצים. לגבי השאלה על האחים לנשק וכל הפירוט שקרה, והאמירה שהמחבלים חיכו לחולשה שלנו, יכול להיות שאתה צודק, יכול להיות שזה נכון, אפילו יכול להיות מאוד, אבל אני חושב שזה לא הזמן לעשות את החשבונות האלה. עכשיו זה הזמן להתעסק בלחבק את המשפחות, זה הזמן לאחד את העם במטרה אחת, לנצח. אחרי זה נעשה דיונים עד אינסוף. האם מותר לשקר למחבלים? מצווה לשקר למחבלים, מצווה לרמות אותם כמה שאפשר. במלחמה הזאת מולם כל האמצעים כשרים. הכל מותר. זו מלחמה ויש לה מטרה אחת, לנצח. אנחנו חייבים להשיב לעצמנו את המושג הבריא נפשית. הקם להורגך, השכם להורגו. זה המוסר. אין שום מוסר אחר. נעשה כל מה שצריך כדי להביא את השבויים. נעשה כל מה שצריך בשביל לנצח. זה המוסר. כל מוסר אחר זה על חשבון דם יהודי. דם יהודי עכשיו, דם יהודי בעתיד. זה המוסר, אין מוסר אחר, שלא יתבלבל לרגע. זה המוסר היהודי, זה חובתנו. בואו נזכיר לעצמנו רגע את הסיפור. יש פה אויבים, שאם ניתן להם הזדמנות, הם יהרגו אותנו במיטות,
אחרי שיכפתו אותנו וישרפו אותנו חיים. זה האנשים. הם באו במטרה להרוג ולאסוף כמה שיותר שבויים. אני לא רוצה איתם שום משא ומתן, אני רוצה את כולם מתים. זה האמירה המוסרית, זה לא אמירה של נקמה. זה לא אמירה של כעס. מי שזוכר אותי מדבר על זה בישיבה כמה פעמים. אני לא רוצה לפגוע באף ערבי. באף ערבי. אבל ערבי שירים אבן, צריך לירות בו בראש במקום. צריך להבין, אנחנו עם של שלום, כל תפילה אנחנו מסיימים בשים שלום. אבל מצד שני, אנחנו בשביל השלום, אנחנו חייבים להיות במלחמה. סליחה רגע. אני חזרתי אליכם, כן, ענייני שמירה ביישוב, כן, סליחה. הרב, אני איתכם שוב, כן. הרב, כן, אני שומע. אני משרת עם הרבה חילונים, ועלו להם הרבה שאלות על לא מרגישים בטוחים בארץ, רוצים לעזוב, וכל מיני כאלה. השאלה היא איך, אין כל מיני ויכוחים כאלה, יושבים ביחד בחמ"ל וכל מיני כאלה. השאלה היא איך מה עונים לשאלות כאלה? על חוסר ביטחון בארץ, רוצים לעזוב, נקרא לזה נפילת החוסן הלאומי. על הבחורה המסכנה שנרצחה בפתח הבית שלה בארצות הברית, ועל כל מיני דברים כאלה. או שתעשה להם זום איתי. אין מה לעשות, אם אין תורה, אין מה שיחזיק אותם פה. אם זה הכל שאלה פרקטית של ביטחון, אז הביטחון נפגע. רבותיי, הביטחון נפגע. מי מכם בשלושה שבועות האחרונים לא תדלק תחנת דלק וראה את הדלק ערבי והסתכל לאחור? 100,000 איש הגישו בקשות בשלושה שבועות האחרונים לאקדח. 100,000 איש במדינה. בשלושה שבועות זה כמות של 3 שנים. ברור שהביטחון נפגע. ברור. צריך לחזק עם תורה, עם ציונות, עם ערכים. אנחנו בישיבה לומדים עכשיו שירי מחתרות. למדנו לשיר חיילים אלמונים. גויסנו לכל החיים. משורה ישחרר רק המוות. איזה מילים מטורפות. אבל על זה גדלו, ככה בנו את המדינה. צריך להרים את הרוח. צריך לדבר דיבורים גבוהים. זאת ארצנו. תשלח את כל החילונים האלה לעשות ניחום אבלים בשפיים. אנשים שרוצים רק מחכים לחזור לכפר עזה. יש פה שאלה, מינהל האזרחי ממליץ להקל במחסומים ביו"ש כדי למנוע העברה מיותרת של השטחים. מה ההשקפה המוסרית היהודית לפעולה כזאת? איוולת גמורה. מי שחושב שהערבים ביהודה ושומרון יבעירו את השטח כי עשינו להם מחסומים, או לא יבעירו כי לא עשינו מחסומים, לא למד את השיעור שעשיו שונא ליעקב בכל מקרה ובכל סיטואציה. אנחנו צריכים לשמור על עם ישראל. ואם יש איזה ערבי שלא מתאים לו עכשיו שיש מחסום, נראה אותו פורץ את המחסום ויראו בו.
אנחנו צריכים לשמור על עם ישראל. בכל מחיר. אסור להפקיר. תראו מה קרה. כשחשבו שהגבול עם עזה והחמאס מאוים. צריך ללמוד את השיעור הזה כפשוטו. לא דרשות, לא סוד, פשט. בשום אופן אסור להיכנע. הרב, איך שומרים על עצמך מוסרית, לא להשחית את הנשמה שלך, שיש לך את התחושה של הכוח הזאת, כשאתה עוצר רכבים ואומר להם לצאת, להיכנס לרכב, פותח להם את התיקים, איך לא מתקלקלים? הרבה ללמוד מסילת ישרים, הרבה ללמוד מוסר, הרבה להתפלל על זה. אתה צודק, הכוח משחית. שמעון ולוי, כלי חמאס מחורותיהם, בסודם אל תבוא נפשי בקלמת אחד כבודי. אתה צודק, זה בעיה. אבל שער הירש מדבר על זה באריכות. צריך הרבה תפילה על זה. צריך הרבה מסילת ישרים על זה. צריך הרבה לדבר על זה בין החברים. חס וחלילה, לא להיות עריצים. אנחנו קיבלנו את ארץ ישראל, ויש עם זה תנאי, אנחנו צריכים להיות מוסריים, ולא תקיע הארץ אתכם. אוי ואבוי אם אנחנו נהיה מושחתים. אבל עכשיו אנחנו לא פועלים מושחתות. אנחנו פועלים בנחישות, בעוצמה. זה עולם אחר. מישהו רוצה לשאול עוד משהו, להגיד עוד משהו? שלום הרב. בשמחה. שלום וברכה, אהרון. אהרון שרבי, שיעור ו', ישיבת טפחות. רציתי לשאול את הרב, יש לרב עוזר הנאמן שלי שעכשיו הוא לא נמצא. כן. יש לרב צבי יהודה שיחה בנתיבות ישראל, שהראשונה שהוא מדבר על שמדינת ישראל עסוקה במה שאלת התרבות שלה. ואני ממש מרגיש שאנחנו רואים את זה עוד פעם מחדש בתקופה שלנו, לא יודע אם מחדש או פשוט המשיך עד עכשיו. אז בעצם השאלה שלי, האם מאז שהרב צבי יהודה זכר צדיק לברכה כתב את השיחה הזו עד עכשיו, האם הרב רואה שיש התקדמות או שינוי? האם עם ישראל באמת מברר, או שעדיין נשארנו באותו מקום תקועים על השאלה הזו, בלי התקדמות כלשהי? תשובה היא גם וגם. אנחנו עדיין בתהליכי בירור, ואנחנו עדיין די סובבים סביב אותם נקודות, כל פעם מזווית אחרת, ועדיין אין הכרעה, והסיבה שאין הכרעה היא כי הרבה מאיתנו עסוקים בהרבה דברים ולא בחינוך, ולא נושאים בקול גדול את המסר שצריך להשקיע המון המון בדור הצעיר, ולגדל פה צבאות שלמים של אנשים מוסריים, אנשים ערכיים, אנשים שסולם הערכים הוא בראש מעייניהם, שיכולים לעסוק בהרבה מקצועות, אבל בסוף אכפת להם מעם ישראל ומתורת ישראל ומארץ ישראל, והם עושים דברים חשובים לעם ישראל. ככל שיהיה יותר אנשים כאלה, השאלה תוכרע. השאלה תוכרע בלי מאבק, היא תוכרע מעצם הקיום שלנו. תודה רבה רב. בשמחה. טוב, חברים יקרים, אולי נעצור פה, ואם אנשים ירגישו שיש תועלת במפגשים האלה, אז בעזרת החברים הטובים, ניתאי וכדומה, ועוד כל האנשים הטובים, אנחנו נשוב וניפגש בעזרת השם, ובעזרת השם מהר מהר גם פנים בפנים, בשמחה רבה, מתוך רוב טוב והשקט ובטח לעם ישראל כולו. היו חזקים, תשמרו על עצמכם בכל מקום, אנחנו מתפעלים עליכם, חושבים עליכם, רוצים מאוד מאוד לפגוש אתכם. היו ברכה. בשורות טובות. בשורות טובות לכולם. תודה רבה, רב. תודה רבה. שלום. תודה רבה.